רציתי לדבר קצת, כמה שזה מהר שאפשר, על הקאנט פריס שיטה, ובעיקרון רוצה להציג עצם התמונה של ידיעה, שזה בא לא על ידי חושים ולא על ידי היגיון, הידיעה שלישית שזה בא על ידי אינטואיציה כזה. זה חידוש של האסכולה של קאנט פריס, ומה שזה שייך לזה, שאם אנחנו מסתכלים בעולם מהמושג הקבלה, אפשר לראות שבעולם אחרי חורבן בית המקדש נתפזרו הניצוצות בגלות, אז הניצוצות הספירות העליונות, חלק הלכו ליוון, חלק למזרח הרחוק. אז נשאר אצל עם ישראל הקדושת התורה, הגמרא והמשנה, אבל כל הספירות הם הלכו בגלות. אז עם כל זה, בן אדם יוכל להגיד, אז אם כן אפשר להתחיל מהכי גבוה, ללכת למזרחוק, ללמוד מדיטציה, הכתר העליון, אז למה צריך להתחיל מהגמרא? למה עם ישראל מקושרים לזה במיוחד? צריכים להיות מקושרים לזה דווקא. והסיבה לזה, שזה העלייה במדרגת, עלייה ברוחניות, צריך להתחיל מהמלכות. שזה, לא רק שזה הגמור, אבל זה עצם הסדר המדרגות שמתחילים של היגיון. שמה זה היגיון? זה משפטים בלא תוכן. כאילו יש לך עם א', אם אתה יודע א', אז אתה יודע ב'. ואתה יודע בית, אתה יודע גימל. אז יש לך משפט בהיגיון, בהיגיון, אז אם א', אם כן גימל. אז יודעים זה דל היגיון, וזה יודעים זה רק על ידי על ידי היגיון, ואפשר לעלות מזה עד שאתה מגיע, עד בן אדם מגיע לרוחניות, אבל יש סדר מדרגות, קודם היגיון, אחרי מתמטיקה, אחרי יופי ומוזיקה, במשפט, במוסר, אחרי זה מגיעים לרוחניות. אבל אם לא הולכים בכיוון הזה, אז נופלים. אז מי שמתחיל במדרגה בדרך הרוחני, אז כמו ברסלב או משהו כזה, בדרך כלל, אם כל הכלים הקודמים לזה, אז הם נופלים. אז זה הבעיה שנמצא בברסלב לפחות. אוקיי, תודה.